להיות כאן הנשמה של עמי. בזכות רחל, רחל אמנו, בזכות תורתנו, מצילנו. שמסרה נפשה על קידוש השם, לעזור, לעזור להם עד הרגע האחרון. עמית נמצאת כאן איתנו עם תורתנו, נביא ישועות לנו כולם ביחד. והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו מידי הרע. והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו מידי הרע. וכל החיילים וכל הזעקה וכל המתנדבים, צדיקות וצדיקים, מקבלים מאלוקים. מה שאתם ראיתם שאף אחד לא יראה בחיים, אוי מן השמיים, אבא תן לנו חיים. שתהיה כבר שלום, מנוחת הנפש בעיר, לא רק כאן בעיר, אלא לכל עם ישראל. שיהיה ישועות ורפואות, רפואת הנפש והגוף, להראות נועם זיו, תצילנו מידה. והקדוש ברוך הוא